אהלן, טוב, הגעתם לוידאו לאן נעלמו החברים שלי. אם שמתם לב, נעלמו לכם חברים בפייסבוק, בקבוצות, ואני הולך להראות לכם מה קרה לכם בדיוק. אז מילה אחת עליי, אני אתן לכם וידאו הזה למלא צפיות, כי כולם עכשיו התעוררו ואין להם חברים. סליחה שהמצלמה מצלמתי מלמטה, משום מה ככה מחשבי דל החדשים החליטו לשים את המצלמה למטה של המחשב. לי קוראים טוליק, אני המנהל של קבוצת החשדניסטים הפייסבוק, זה מה שרוב האנשים מכירים אותי, וככה זה ישיר בדרכה הזאתי, שזה קהילת יזמי אונליין הכי גדולה בארץ, מוזמנים להיכנס, לחפש או לראות את הלינק בדיסקריפשן, יש לכם לינק לשם. מה קרה? זה קרה אצלי, אוקיי? אני כבר לא יכול לראות את זה, כי כבר לא רואים את זה, אבל אם אנחנו לאינסייט של הקבוצה, יש משהו חדש גם שנוסף דרך אגב, אם כבר רואים את זה, נהיה תמיכה לקהילה, שזה גם לא היה, זה גם מהיום חדש, חדש, חדש. דרך אגב, לא שמתי לב לזה אפילו, אבל החברים ירדו, אוקיי? אני הספקתי לראות את זה קורה בלייב, אז צילמתי, זה לפני, זה אחרי, אני פתאום נוסף חבר, אבל בעיקרון זה מה שהיה עכשיו לפני דקה. ונפלו הרבה חברים. עכשיו יש אנשים שקרה להם דברים הרבה יותר גרועים. ראיתי את הפוסט הזה כבר הרבה זמן, ואז מישהו בקבוצה העלה, שאל, היי, איך נעלמו לי 340 חברים? מה קרה? ואז הודיעו שיש שינויים, ואני הולך לדבר איתכם על השינויים האלו, ואיך זה משפיע עליכם, אוקיי? אז קודם כל זה מה שהיה, אוקיי? Update Group to Invitation, בכללי זה דבר כזה. אתם... אין מצב כזה שאתם יותר יכולים להזמין אנשים לקבוצה, הכוונה שלא, בשונה מפעם שהייתם הולכים לקהילה שלכם ועושים, מזמינים כאילו חבר, אוקיי? Add member נגיד, הוא לא הופך להיות member רשום בקבוצה, פעם הייתם מוסיפים, זה היה מספר. אז מה שקרה בעצם, שפייסבוק הוריד את כל האנשים שנספרו, אבל הם לא באמת חברים, אוקיי? הם אף פעם לא היו בקבוצה, הם בחיים לא ראו תוכן, זה לא שהם לא יהיו פעילים, הם בחיים לא ראו תוכן, זה שונה מה שהם לא יהיו פעילים, יש כאלה שמתבלבלים מבחינת שתי הדברים האלו, זה לא שהם לא יהיו פעילים שוב, הם פשוט לא נכנסו אף פעם לקבוצה, הזמין אותם, הם לא נכנסו. זה אנשים האלו נמצאים פה ברובליקה של invited, יש לי כאלו 195 איש, שהם הוזמנו גם לא על ידי, אבל אף פעם לא ראו תוכן, אז שאני אסביר לכם איך אתם יכולים לגרום להם לחזור, אוקיי? כי יכול להיות שהם רלוונטיים, אני יכול להגיד שאני לא מכיר פה אף אחד, אז זה לא אני הזמנתי אותם, מישהו אחר הזמין אותם, והם החליטו לא לקחת את ההזמנה, הם באמת לא מכיר פה אף אחד, אז זה מוזמנים של חברים כנראה. זה מה שקרה אצלנו, אני מכיר קבוצה אחת בפייסבוק שירדו לה 100,000 איש, אוקיי? יש קבוצה שנקראת הורות בזכות, שוב, אני לא חושב שאני לא חושף פה כלום יותר מדי, כי זה פשוט מספר החברים, אבל עוד בזמן לא אמרתי לאדמינית, היי, הולכים, הרבה חברים צריך לא באמת פעילים, היא עשתה כל מיני כאלו דברים של, בואו תזמינו חברים, אבל הם לא באמת אנשים הצטרפו. אז זה היה בערך 300,040 איש, נראה לי, 340 אלף איש, ירד ל-227 אלף איש שבאמת פעילים. זאת אומרת, 100 אלף איש היו סתם, וזה יכול להיות השפעה ענקית, נגיד, קבוצה היא מיועדת למכירה או כל דבר אחר. למה זה בעצם קרה? אתם לא עשיתם שום דבר לא בסדר, פשוט פייסבוק החליטו שבאמת שקבוצה תראה את החברים האמיתיים, זאת אומרת כאלו שהוזמנו ואף לא היו פעילים בקבוצה, הכוונה בכלל הראו תכנים של הקבוצה, אולם לא יחסו קבוצה, הם לא באמת חברים. יש דרכים כמובן להחזיר אותם. עכשיו, איך אתם יכולים להחזיר את החברים האלו? פייסבוק נתנו אופציה, אני שנייה אראה את זה. אנחנו נלך פה לחברים. ויש את ה-invite. קודם כל יש unavailable. זה חברים שתכלס אפשר להוריד אותם. זה אנשים שפייסבוק... בעיקרון גם צריך למחוק אותם, אין להם כאילו אי אפשר ללחוץ עליהם, כנראה יש אנשים שמחקו להם את החשבון, לדעתי, תכלס הם לא מתחברים בקבוצה, אני כאן נגיד בנאדם כזה, הייתי יכול להוריד מהקבוצה, אוקיי?
הוא לא באמת חבר, אבל אין לכם לעשות את זה, לעשות עם זה, זה לא כזה משנה. מה שכן משנה זה invited. invited אנשים שהוזמנו, ויש לך אופציה לשלוח להם פעם אחת בלבד, reminder. זה נראה ככה. אוקיי? פעם אחת בלבד, reminder. הם צריכים לאשר את זה לדעתי, תוך 3 שבועות הם צריכים לאשר את החברות. זה reminder. בכללי כל אחד שלא מאשר חברות תוך 3 שבועות, לא, לא, לא יהיה לו reminder. אין שהם יפתחו גם עוד איזה ממשק או משהו כזה, אני לא יודע, שיסכיל לאנשים את העניין של חברות. שוב, אחד אחד, אני צריך לעשות את זה, קצת מפגר, שצריך אחד אחד. חבל שלא עשו פה כפתור שאפשר לעשות לכולם, כאילו מה שיעבור אחד אחד יזכיר לאנשים, לא יודע. אז זה האופציה להחזיר את החברים, אם שאלתם, אלו שנעלמו. אוקיי? פעם אחת, רימיינדר. אז מה אסור לעשות מהיום? שזה לא יקרה. כל המבצעים האלו של בואו תזמינו חברים, יש כאלה כאלה אומרים, אם אתה יכול להגיב רק אם אתה מוסיף 25 חברים, או כל דברים כאלו, זה לא יעבוד יותר. כי אנשים שיוסיפו אותם לא באמת יוספו לקבוצה אם זה לא מעניין אותם, וזה לא יהיה עוד מספר חברים, זה לא ייתן עוד חשיפה ולא ייתן כלום. אוקיי? אז השיטה הזאת כבר לא עובדת. מה שעושים זה פשוט בונים תוכן איכותי שהגיעו חברים רלוונטיים שרואים את התוכן, ברגע שרואים את התוכן הם כבר נחשבים חברים של הקבוצה. זה גם לא משנה כמה חברים יש לכם, זה משנה כמה פעילות יש לכם. אוקיי, אני אסביר מה זה כמה פעילות. אם אני הולך לגרופ אינסייטס, ואני הולך לפה, אתה נכון לפה. יש את האקטיב, אני הולך 60 יום אחורה. Active Members, אוקיי? אם אתם רואים אצלי בקבוצה, חלקים מאוד גדולים מהממברס הם Active, בערך 50% זה Active, זה הרבה. זאת אומרת שאנשים שרואים את הפוסטים, כמובן שיש כאלו שהיו Active בעבר, הם יחזרו להיות Active עוד פעם, אבל זה בערך הסטטיסטיקה, אני לא יודע כמה אצלכם, אצלי זה בערך עומד על, כן, בימים טובים זה מגיע ל-50% Active Members, אתם רואים פה את המספר פוסטים שעולים ביום, אתם רואים את המספר תגובות ביום, יש ימים שהם חזקים, יש פחות חזקים, reactions, all. קיצר, זה הנתונים של הקבוצה, שווה להיכנס לפעמים להסתכל בנתונים אלו באינסייט של הקבוצה, זה המספר חברים של החודש, בדרך כלל כל חודש עכשיו עולה אצלי ב-300-400 חברים, פה קצת פחות החודש. אחלה, אז מה עוד יש לנו? זהו בעיקרון, זה מה שהיה. עכשיו קצת ביזנס, אי אפשר בלי ביזנס, נכון? אז ככה, תחת הקבוצה הזאת של החשדניסטים שאתם מוזמנים להצטרף בחינם לגמרי, קם חברת פרסום, חברת פרסום נקראת החשדניסטים, אוקיי? אנחנו מתעסקים אפלה ופלא בכמה תחומים, העיקרים ביניהם זה בוטים לאינסטגרם, אינסטגרם, ומתעסקים בניהול קהילות. אנחנו היום היחידים כמעט בעולם שיודעים לנהל קהילות למוצרים של CBD, שזה שמן קנאביס, ועוד כמה דברים שאי אפשר לפרסם אותם במאומן, שזה יתרון מאוד גדול לעניין של הקהילה. אז גם יהיה לכם לינק למטה, מי שיש לו קהילה ורוצה להפוך אותה לרווחית, מי שרוצה קהילה ויש לו עסק, רוצה קהילה עסקית, שוב, זה בתקציבים מעל, אתם יכולים להסתכל פה את החבילות, דעתי זה אפילו יותר כבר, זה כבר לא רלוונטי. ולא מוכרים את זה, זה המינימום לחבילה, וזה מבחינת ייעוץ איתי, כי אני מתעסק בתחום הזה, איך להפוך את הקהילה שלכם לכסף, יש המון המון דרכים לעשות את זה, זה לא יכפור יותר, מי שירצה יראה, אז שכחו לעקוב אחרינו, יש לכם כזה כפתור של סאבסקרייב, ואז יש פעמון, כדאי לחוץ על שניהם, אוקיי? אני קצת אגדיל את זה, סבבה, יש סאבסקרייב את הפעמון, אם אתה רוצה לקבל עוד עדכונים, עוד דברים מקדימים, כדאי מאוד ללחוץ על הפעמון גם. זהו, יש לכם שאלות, בקשות, מענות, מוזמנים לשאול ביוטיוב. שוב, קהילות, דבר חזק מאוד, אם הגעתי לוידאו ואין לכם קהילה במקרה, למרות שסבי אני איך שהגעתי ויש לכם קהילה, אז כדאי שתפתחו כזאת. אתם לא מבינים כמה זה נותן אופציות וכוח. אנחנו היום בעלים של מעל 20 קהילות בכל מיני תחומים. יש לנו קהילה, סתם דוגמה, אתם רוצים לחפש מקצועני הפרסום בפייסבוק, הקבוצה הרשמית.
אוקיי, זו קהילה שכבר גדלה לדעתי מעל 1,500 איש, לא יודע כמה בדיוק, בוא נראה, מעל 1,500 איש, ועוד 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 קהילות, כל אחד בתחומה, אתם מוזמנים להצטרף, הקהילה האחרונה שגדלה אצלנו, אנחנו באמת עושים את זה, אנחנו לא רק לקוחות, לקוחות דווקא זה החלק היותר זנזיבר, יטו זנזיבר שלנו, קהילה שיש בה, אתם שואלים לפעמים יש מה, קצת אנשים, כמה אנשים, קהילה שקמה לפני חודש, 200 איש, קהילה סופר סופר פעילה, יש מלא מלא פעילות יחסית אנשים, אתם רואים את זה גם. היה פה רעיון לפני כמה ימים, הרעיון הזה זכה למלא מלא תגובות, מלא תנועה, וזהו, זה לגבי קהילות. אז בקשר שעזרתי לכם, שוב, מוזמנים להגיב, ותודה רבה לכולם, ביי ביי.